אוקיי. אוקיי. התחלתי. היום אנחנו 2 במאי 2022. זוהי הפגישה מספר 171 של קבוצת הלימוד שלנו Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. בינתיים ישנו רק שלמה. לא, דניאל נכנס ברגע זה. שלמה סירקיס, וזה עתה נכנס דניאל. שלום דניאל. שלום. אנחנו מתחילים את הפגישה, והתחלנו כבר את ההקלטה. לפני שאנחנו נמשיך ונקרא את המונולוג של אהרון צייטלין, שעוד לא סיימנו, אני רוצה להגיד שאני מתכנן ביום חמישי, שזה הקרוב, שזה יום העצמאות, אני מנסה לעשות דבר דומה למה שעשינו ביום חמישי שעבר. ביום חמישי שעבר, ביום הזיכרון לשואה, עסקנו 1.5 שעות בדיונים על האופן איך שזוכרים את השואה במדינת ישראל. ביום החמישי הקרוב, ביום העצמאות, אני כבר אמרתי לשלמה קודם, אני מציע שנעסוק כיצד ספרות יידיש מאז סוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה מתייחסת לארץ ישראל ולמדינה ולחזון מדינה במדינת ישראל מסוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה. אני בטוח שלא שלמה ולא דניאל שמעו על הנושא הזה, ואני מניח שאם הייתי שואל את דניאל, האם יש לך דניאל מושג מה כתבו בספרות יידיש על חזון של מדינה יהודית ומדינה עצמאית במדינת ישראל מסוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה, מה היית אומר, דניאל? שמעת על דבר כזה בספרות יידיש? עקרוני, אני יודע שדברים כאלה קיימים, אבל לא יותר מזה. לא הבנתי, מה אתה כן יודע, אתה אומר? שיש כאלה שכתבו על הנושא, אבל לא יותר, אני לא התעניינתי יותר ולא שמעתי יותר. אני רק אתן דוגמה, אנחנו אומנם ביום חמישי, מכיוון שכתבתי על זה מאמר גדול עם ביבליוגרפיה, אנחנו ביום חמישי אולי נקרא את המאמר, אבל אני רוצה לתת דוגמה עד כמה ספרות יידיש במשך כ-60 שנה מסוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה, ניתן למצוא בתוכה קודם כל 10 סופרי יידיש שכתבו על ארץ ישראל ועל חזון של מדינה יהודית. אני אתן דוגמה אחת. כולנו שמענו על אחד מהסופרים שכתב יידיש בעברית והיה מנהיג רוחני בפולין, וזה הלל צייטלין. כן? שמעתם על הלל צייטלין? שלמה? שמענו, כן, שמענו גם שמענו פה. לא, חוץ מפה. כן, שמעתי. יש רחוב על שמו בתל אביב. זה נכון. יש שם אפילו בית קפה יפה. כן, אבל חוץ מזה, עליו כסופר, שמעת מחוץ לפה? לא, לא קראתי שום דבר שלו.
אוקיי. האם שמעת שהוא התחיל לתרגם את הספר הקבלה ליידיש? לא. לא. דניאל, אתה שמעת על הלל צייטלין? סליחה, השם פרופסור. מוכר, אבל זהו, לא יותר מזה. מה אתה אומר, דניאל? שהשם מוכר לי, אבל לא יותר מזה, כמו שלמה. כן. ושלמה, מה אמרת עכשיו? שבלה נכנסה, שלום בלה. שלום בלה. שלום, שלום. כן, אנחנו עכשיו לפני שאני, דווקא לבלה אני צריך להגיד שני דברים, שאני כל הזמן שוכח להגיד לה. קודם כל, ביום חמישי שעבר, כאשר את הלכת ללנדסמנשפט של יוצאי זגלמביה, אני מניח שאבא שלך משם? מסוסנוביץ, כן. אפילו מסוסנוביץ, אמרת לי פעם, נכון? אז אנחנו לא המשכנו לקרוא את אהרון צייטלין, אלא הקדשנו 1.5 שעה ביום חמישי שעבר, מכיוון שזה היה יום הזיכרון לשואה, הקדשנו 1.5 שעה לדיונים אינטראקטיביים על האופן כיצד מזכירים את יום השואה במדינת ישראל, מה חסר שם, מה מיותר שם, ולכן לא הפסדת שום דבר לגבי המונולוג. היום אנחנו נמשיך, אבל לפני שאנחנו ממשיך, עוד דבר שרציתי להגיד לך ואני שוכח, זה כבר כמעט חודש. אני בשעה טובה עברתי לחדר החדש שלי בהר הצופים, בשעה טובה. כן, והתחלתי למיין את הספרים. לפני שעברתי, לפני שהוציאו אותי משני חדריי, סיפרתי לך בלה שיש לי 7 ספרים של גולום. של גולום, אברהם גולום, אבל מה? ברגע שהעבירו לי את שני החדרים, חדר אחד שמו באיזה מחסם, וחדר אחר לחדר החילופי שלי, הרשמי, עשו לי בלגן בכל הספרים שכבר סידרתי לתת לך, ועכשיו אני מארגן את הכל מחדש, אבל כבר מצאתי, נדמה לי, את 7 הספרים, ובקרוב אני אזמין אותך לבוא לקחת אותם, ואולי עוד ספר שנדמה לי שיש לי 2 עותקים, וזוהי הביבליוגרפיה ששמרוק, פרופסור שמרוק כתב על פרסומים יהודיים בברית המועצות. את יודעת, הספר שהוא פרסם בראשית שנות ה-60, את מכירה אותו? לא, ואני אשמח לראות אותו. כן, לא רק לראות, אני מוכן לתת לך אותו במתנה. אשמח. בשביל הדוקטורט שלך. אז זה מה שרציתי להגיד לך. לפני שהגעת היום, וברגע שהתחלנו להקליט, אני התחלתי להגיד שאני מתכנן, כי ביום חמישי הקרוב, ביום העצמאות, אנחנו נעשה דבר מקביל, אבל שונה, כמו שעשינו ביום חמישי שעבר. אם ביום חמישי שעבר דיברנו על אופן האזכור של יום הזיכרון לשואה, הרי שביום החמישי הקרוב אני ארצה לדון איתכם על נושא שעד שהגעת שלמה ודניאל אמרו שאין להם מושג על הנושא הזה, ואני חושש שגם את לא, והנושא הוא מה יש בספרות יידיש מסוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה על ארץ ישראל, החזון של מדינה ומדינת ישראל, עד 48. האם פעם שמעת ממישהו מדבר על נושא כזה? לא כנושא, אני חושבת שהיו אזכורים, אבל אני לא, אין לי בשלוף עכשיו. היו אזכורים פה ושם על סופרים ציונים, על
כן. אפילו שלום עליכם הזכיר את זה באיזה מאמר, אני זוכרת שהוא כתב. נכון. כן, אבל לא יש בצורה... פה ושם, כן. אבל מעולם לא נתקלתם במחקר שיטתי, כן, שסוקר את ספרות יידיש מאז חיבת ציון במאה ה-19 ועד להקמת 48, מה יש לנו בספרות יידיש כמקור לחזון, קודם כל על ארץ ישראל, ומקור כחזון של מדינה יהודית, ויש המון. ובזמנו אני כתבתי מאמר גדול בשביל הקרן הלאומית למדע, כן. שאפילו יש לי הרגשה זכה... ששלמה נעלם לנו. סליחה? יש לי הרגשה ששלמה נעלם לנו. שלמה? שלמה, אתה שומע? הוא פתאום נעלם מה קרה? אני לא יודעת. שלמה, אתה או, הנה, שומע? אני רואה שהוא מנסה עכשיו להיכנס שוב. הנה, שלמה חזר. אוקיי. ובכן, זהו נושא שאני ארצה להקדיש לו ביום חמישי הקרוב את מלוא תשומת הלב, וכל כך למה? מכיוון שאני לא אומר את זה לא על דניאל ולא על שלום ולא עלייך, אבל במדינתנו מקובל, כמו שהרבה סטריאוטיפים קיימים, שספרות יידיש היא ספרות גלותית, ומה לה ולחזון של מדינה יהודית, וההפך הוא הנכון. והמאמר שכתבתי בשביל הקרן הלאומית למדע אפילו זכה למימון כדי לערוך מחקר מקיף גדול על הנושא. ובמאמר שכתבתי כפרויקט מחקר, אני שוטח כל מה שאני יודע, וזה לא מעט, על ספרות יידיש כמקום לחזון של מדינה יהודית, מאז שלום עליכם, כמו שאמרת, כן? ואני מוסיף מנדלה, ואני מוסיף פרץ, וכל יתר הסופרים הידועים שלנו עד 48. אז ביום חמישי הקרוב אנחנו נקדיש את זה לזה. וברגע שבלה הגיע, אני רציתי לתת דוגמה של נושא כזה בספרות יידיש שאף אחד לא יודע עליו, חוץ ממי שכתב על זה ספר. כן? ובאותו ספר או מאמר, אני כבר לא זוכר אם זה היה ספר או מאמר, מוזכר הלל צייטלין, האבא של אהרון צייטלין. כשבלה הגיע, אני התחלתי לשאול את שלמה ודניאל, מה הם יודעים מחוץ למה שאנחנו אמרנו או לא אמרנו כאן, על הלל צייטלין. בלה, את שמעת בלימודים שלך על הלל צייטלין משהו? שמעתי את השם, אבל לא... אוקיי. לא עלה באף אחד, אף לא אחד מהקורסים, לא... אוקיי. אז אני רוצה להגיד כמה מילים, מכיוון שזוהי לקונה, זה חוסר שבמדעי היהדות, לא משנה איזה קורס אתה שומע, וגם בספרות יידיש, אם לא שמעתם, יש פה איזה ליקוי. ולמה? א', אני אגיד את הנימוקים למה אסור שלא להזכיר את הלל צייטלין כשלומדים מדעי היהדות על המחצית הראשונה של המאה ה-20. נימוק אחד, הלל צייטלין נחשב למנהיג יהדות פולין בין שתי מלחמות העולם. מנהיג יהדות פולין כיצד? הלל צייטלין
בנוסף לזה שהוא היה סופר, הוא היה עיתונאי שכתב כל שבוע מאמרים בדרמומנט ובהאינט בעיתונות היומית המרכזית, והוא היה אפילו אחד המייסדים של העיתון דרמומנט. ובמאות המאמרים שהוא פרסם בשתי מלחמות העולם, עד לפרוץ מלחמת העולם השנייה, הוא עסק בכל תחום שאתם יכולים להעלות על הדעת שקשור לקיומו של העם היהודי, גם בפולין, גם בארץ ישראל. זאת אומרת, שאלת ארץ ישראל ומרכזיותה בעתיד של העם היהודי, וקיימים כבר כיום ספרים ומחקרים איך אומרים? מחקרים בפעולה. אנשים כתבו וכותבים עבודות גמר ועבודות אמי על הלל צייטלין מכל מיני בחינות. זה דבר ראשון. סליחה רגע, מי היה חבר של בשבי זינגר? הלל צייטלין או אהרון צייטלין? אהרון צייטלין. אוקיי. כן? כי אהרון צייטלין היה בן דורו. הלל צייטלין הוא קודם כל היה יליד המאה ה-19, הוא היה חבר של ברנר בהומל, והוא נרצח על ידי הנאצים ב-42. אמרנו דבר ראשון, הוא אחד העיתונאים הכי חשובים בעיתונות יידיש בין שתי מלחמות העולם. ולו רק כדי לכתוב עליו כעיתונאי ביידיש, היו צריכים להזכיר אותו בכל מיני הקשרים. זה א'. ב'. הלל צייטלין התחיל לתרגם את הזוהר ליידיש. כן? ואפילו גרשון שולם מזכיר אותו בהקשר הזה כשהוא עוסק בקבלה. ג' הלל צייטלין היה סופר גם ביידיש ובעיקר בעברית, אבל גם ביידיש, כתב שירה ביידיש, ובעברית הוא כתב לא מעט ספרים שעוסקים רובם במחשבת ישראל. אמרנו 3 נימוקים. 4. הלל צייטלין בשנות ה-30, הוא היה קול בודד במדבר שקרא לחזרה לשמירת מצוות וליהדות ליהודי פולין. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הוא היה מורה של יצחק שדה. יצחק שדה רואה בהלל צייטלין את מורו הגדול. והלל צייטלין ניסה לקראת סוף שנות ה-30 להקים חבורה, כן, שתדבר על, איך נגיד את זה, יישוב ארץ ישראל וחזרה ליהדות. אבל הדבר העיקרי, ב-1919, אתם לא תאמינו, ב-1919, בעיתון דרמומנט, 1919, כן?
בעיתון דר מומנט פרסם הלל צייטלין רומן ב8 פרקים, רומן אוטופי, 40 שנה לפני הקמת המדינה, ושמו של הרומן ביידיש היה מדינת ישראל בשנת 2000. וב8 הפרקים האלה הוא מתאר כיצד תיראה מדינת ישראל כאשר בשנת 2000, הדבר קרה ב-48, הוא אז מדבר על שנת 2000, כיצד תיראה מדינת ישראל האוטופית הזאת כשהיא תקום. אני נתתי רק דוגמה, כן, של הנושא של ארץ ישראל וחזון של מדינה בספרות יידיש. זוהי דוגמה אחת מתוך מאות בספרות יידיש. ועל זה אנחנו נדבר ביתר פירוט ובצורה מסודרת ביום חמישי הקרוב. בלה הזכירה את שלום עליכם, והיא אמרה שבנושא של ארץ ישראל יש לשלום עליכם, אמרת מאמר, כן? כן. זה הרבה יותר מזה. אני רק נותן דוגמה שנייה באופן כללי, ביום חמישי נדבר ביתר פירוט. שלום עליכם היה אחד התעמלנים הראשיים של תנועת חובבי ציון עוד לפני כינוס הקונגרס הציוני הראשון בשנות ה-80, לגבי חזון של הקמת או יישוב ארץ ישראל. כן? פרץ התלבט במאה ה-19 בין ארגנטינה או פלסטינה. יש לו במכתבים שלו, הוא אומר, לאן ללכת, איך לעזוב את אירופה, לארגנטינה או לפלסטינה. מנדלה מוכר ספרים ב-1910, ואני מכיר את כל המכתבים שיכולנו לאסוף בזמנו. הוא כותב מכתב שהוא היה רוצה והוא שוקל להתיישב בארץ, אז לא הייתה מדינה, להתיישב בארץ ישראל לקראת סוף ימיו. מה אני רוצה להגיד עם הדוגמאות האלה הקצרות, בלי לפרט הרבה? שארץ ישראל וחזון של מדינה, זה לא היה בתרבות היהודית ובתרבות יידיש, דבר קיים רק בגלל המצב של היהודים ברוסיה ובפולין. בכלל לא בגלל זה בעיקר, אלא מכיוון שארץ ישראל לא הפסיקה מעולם להיות בתודעה, בתפילות ובתמונות העתיד של סופרי יידיש, כיהודים אשר החזון של שיבת ציון לא מש מליבם, גם אם במשך 2000 שנה המשכנו לחיות בגלות. אז אתם יכולים לשאול אותי, אם אתה צודק במה שאתה אומר, אז למה לא שמענו בשיעורים שלנו בספרות יידיש ובמדעי יהדות על יידיש כמקור לאותו חזון עתידי של שיבה לארץ ישראל?
ואפילו יותר מזה, של הקמת מדינה. למה לא שמענו? שלמה, מה היית עונה על איך היית עונה אם היית שואל אותי שאלה כזאת? אינני יודע מהי התשובה לשאלה הזאת. דניאל, מה אתה אומר? למה לא שמענו? אני מבין, מה? מה שאתה אומר, שיש סוג של כפייה או צנזורה תרבותית, מהאלה שהקימו את המדינה, אני מתכוון יהודי גרמניה, אוסטריה, איך קוראים לו, הרצל כמובן, וזהו, אלה הגיבורים, ופה זה נגמר, פה זה מתחיל ופה זה נגמר. כן, אתה משתמש במונח צנזורה. בלה, מה את אומרת? צנזורה או כפייה תרבותית כמו כפייה דתית. אולי. בלה, עוד מעט אני אתייחס. בלה, מה את אומרת? אני חושבת בכיוון שדניאל אמר, מי שהגיע לארץ התקבל יותר בברכה, פחות בברכה, אבל קיבל את האפשרות לפרסם, לכתוב, להגיע לתודעה הציבורית, ומי שלא בחר לבוא לארץ, כן. היה קצת מוקצה, אולי זו מילה קשה, אבל סוג ב' מבחינת אתה צריך רגע לענות את הטלפון. אוקיי, לא, אני עוד מעט אענה לכם. אני רק רוצה לבקש מטובה לפתוח את הוונטילטור. טובה, את יכולה לפתוח את הוונטילטור שלי? תודה. לאור מה שאתם עניתם, אני רוצה לשנות את המושגים שאתם משתמשים בהם, ולהגיד, כן, תודה, טוב, אם את יכולה, להגיד דבר הרבה יותר, נקרא לו מעשי ופחות אידיאולוגי, דבר הרבה יותר חמור. רגע, יחיאל. מה? זה בסדר, בלה? בסדר מה? כי, הנה, שלום לך. היי. כן. העניין הוא לדעתי הרבה יותר חמור ולא קשור באידיאולוגיה בכלל. ואני אסביר את עצמי. תראו, אין דבר יותר לטלי במובן של דבר יותר מימית. אין דבר יותר מזיק מאשר חוסר ידיעה. אני אומר שבמדינת ישראל, אתם יודעים את זה, מכיוון שלשון וספרות יידיש לא ידועים כחלק מהתרבות במדינה, בודדים לומדים את זה באוניברסיטאות. לשון ותרבות יידיש איננה נחלת הכלל. אז איך אנחנו רוצים שבמדינת ישראל ידעו שספרות יידיש היא אחד המקורות החשובים לחזון על ארץ ישראל ולחזון של מדינה יהודית. זה לא הצנזורה לדעתי ולא אידיאולוגיה, זוהי הבערות, חוסר הידיעה. אני רוצה להוסיף משהו ברשותך. כן, אדרבה. אני קראתי לפני כמה ימים בעיתון, ציטטו איזשהו פמפלט שכתב ז'בוטינסקי, כן. והוא הזהיר מפני השואה באופן המפורש ביותר, וקרא ליהודי גרמניה, צאו, אנא מכם, לכו, אתם עומדים להיות מושמדים
גם ליהודי פולין הוא קרא, זה דבר וגם ידוע ליהודי מאוד. פולין, ושום דבר לא עזר לו, איש לא זז ממקומו. כן. זאת אומרת, כשאתה בא ואתה רואה איום כזה, שאף אחד מהם לא זז, אז על מה אתה מתפלא? כן, אתה שואל או זורק מחשבה, ואני רוצה בקצרה לענות לזה, ואם אתה רומז, כן, שגם אלה הרי אנחנו יודעים שמששת המיליונים האומדן הוא ש5 מיליון דיברו יידיש. אם אתה רומז לזה שאפילו אלה שדיברו יידיש ונכחדו בשואה לא זזו, אז אתה אומר לי, אז מה לך לבוא להגיד שספרות יידיש היא מקור לחזון ארץ ישראלי וחזון של מדינה? אתה כאילו סותר את המציאות ההיסטורית. זה מה שאתה טוען, שלמה? בהחלט. אוקיי. אז על זה אני יכול לענות רק דבר אחד. ספרות יידיש, בניגוד אולי למה שאנחנו נוטים לחשוב, זוהי ספרות שנכתבה על ידי אליטה תרבותית דוברת יידיש, לא על ידי העם. זאת אומרת, העם שלא זז, לא זז אולי בטוח, בשל סיבות כלכליות, פוליטיות, שהרי לא קל לקחת 5 מיליון שאילו היו באים היו ניצלים, לקחת אותם בשתי מלחמות העולם ולהזיז אותם לארץ ישראל שבה עוד לא הייתה מדינה, והייתה תחת שלטון האנגלים, והייתה ארץ לא מפותחת. לכן אני חושב שזה שיהודים לא זזו, כן? וזה שספרות יידיש בכל זאת, כפי שאני ארצה להוכיח ביום חמישי הקרוב, היא מקור לא אכזב של מחשבה על ארץ ישראל וחזון של מדינה יהודית, אינני חושב שדבר אחד מוציא את השני. למשל, בדוקטורט של חני ברקת גלנצר, בספר שהיא פרסמה במפעל דוב סדן על העיתון דר מומנט, הספר המדהים שהיא חקרה על תולדות היומון דר מומנט מ-1908, אם אני לא טועה, עד פרוץ מלחמת העולם השנייה. יש לה פרק גדול ביותר על הנושא של ארץ ישראל בתוך העיתון דר מומנט. והיא שם מוכיחה שזה בעיתון היומי הזה, שהופיע יום יום, הנושא של ארץ ישראל והנסיעות לארץ ישראל, אם של תיירים ואם בכלל, לא מש מדפי העיתון. אז זה מה שאני יכול לענות בקצרה למה ששלמה רומז. בסיכום, ספרות יידיש איננה התוצר של העם, אלא של האליטות של הסופרים והעיתונאים, שרבים מהם גם היו סופרים וגם עיתונאים. כן? אבל משם ועד להזיז 5 מיליון, לעזוב את הכל ולעלות בתנאים בין שתי מלחמות העולם, גם הפוליטיים וגם הכלכליים, המרחק
גדול מאוד. זה מזכיר לי משפט שאמר חיים ויצמן, אחרי כן. שהוא ביקר בארץ ישראל, ושאלו אותו מה אפשר לעשות. רגע, מתי הוא ביקר? תגיד תאריך. אני לא יודע מה הייתה השנה, אבל זה היה לפני מלחמת העולם השנייה. אוקיי. ושאלו אותו מה אפשר לעשות בארץ הזאת, אז הוא אמר ביידיש, מכן וש טריקן, זאת אומרת אפשר לייבש כביסה שם. זאת אומרת יש שם כן, טריקנן, לא טריקנן, אלא טריקנן וש, זאת אומרת זה ארץ חמה ולא סימפטית. וזה אמר גם כן איש האליטה של האליטה, הוא היה דוקטור לכימיה ומה שאתה רק רוצה. כן. טוב, בכל זאת אנחנו ביום חמישי, אני רוצה עכשיו לעבור ביום חמישי אנחנו נראה שהדברים היו יותר מקורבים לסופרים ממה שאנחנו יודעים היום, כרגע. טוב, אנחנו הפסקנו את מונולוגים פליינים יידיש. האם סימנת, שלמה, איפה? לא סימנתי, כי זה היה אצלי משהו וירטואלי. אנה עוד לא הגיעה? אנה לא תהיה, לא היום ולא ביום חמישי, היא טסה היום לאיטליה. מה היא עושה? זה סוג של חופשה, לא ממש חופשה, היא לקחה קורס וירטואלי באומנות בשנה האחרונה, ועכשיו כל הקורס נפגש בפירנצה כדי לראות את היצירות ואת המוזיאונים וכן הלאה. יופי, אז טוב שהיא לפחות הודיעה לך. כן, היא ביקשה ממני להודיע לכם. כן, בסדר גמור. אז שלמה, תעלה את... כן, העליתי את זה, אני מקווה שכולם רואים את זה, לא? טרם. כן. דניאל רואה? לא, טרם רואים. רגע לא רואים, אבל כנראה. אני חושב שאנחנו בעמוד 87 בבית השני. איך הוא מתחיל הבית השני? אז שנפתח לבד או מה? סליחה? אתה מציע שנפתח לבד? שלמה אומר שהוא העלה את זה על המסך, אבל לכל אחד יש גם מה שהוא קיבל. רגע, את רואה את זה, בלה, או לא? לא, אני לא רואה, לא. אז רגע, חכי, אני אנסה שוב לעשות כך שתראי. עכשיו את צריכה לראות. כן, עכשיו זה עולה, כן. איך מתחיל הבית השני, שלמה? Und Herrich schreibt auf die Papiers. Auf die לא papers. Papers. Auf die papers, ja. כן, תמשיך. אני חושב שפה סיימנו. טוב, אז תתחיל שם. יכול להיות ששלושת השורות האלה אנחנו קראנו. לא חשוב, תתחיל משם ונלך קדימה, כן. Und Herrich schreibt auf die Papiers. לא, papers, paper on the papers. ואתה ואדוני, ככה אני קודם שלמה, תקרא כמה שורות ש... לא, קראתי עד הנקודה. כן, אני אומר, תקרא כמה שורות רצופות, שנראה את הנושא. כן, הלאה. Swish is schlecht ob bei uns, Mister. Ihr mögt haben a Kopf von a Minister. אני חוזר להתחלה. ונעיר, ואדוני, או אתה בלשון מנומסת, הריך, אני שמעתי, אני שומע. לא שמעתי, זה שומע. לא זמן עבר.
אני שומע. כן? Schreibt auf die Papiers, אתה כותב על... לא פפירס, פייפרס. Papers, אתה אתה מכיר את המילה באנגלית. כן, כן, הרי כותב על נייר. אמרנו שבעל המונולוג משלב מילים באנגלית. כן. כן, כותב על ניירות. לא ניירות. עיתונים. פייפרס, עיתון. עיתונים. על עיתונים, כן. סוויש, לא, זה לא סוויש. מה המילה שכתוב? דה סוויש. לא. מי יכול לעזור? Jewish. דלת. Jewish. Jewish זה המילה is שהבעל המונולוג משתמש כדי לכנות יידיש. כן, Jewish. Jewish ist schlecht, ob bei uns, Mister. יהדות היא לא, רעה. Jewish זה יידיש. בשביל בעל המונולוג המילה Jewish זה יידיש. כן. יידיש היא רעה, ob bei uns, גם אצלנו, אדוני. יידיש מתקבלת לא טוב אצלנו. הלאה. Meint, haben ein Kopf von einem Minister. Ihr mögt haben ein Kopf von einem Minister. אתה יכול שיהיה לך ראש של שר. של שר, אבל אם אתה מדבר יידיש, זה לא מתקבל טוב. כן. תמשיך לקרוא. רק רגע, אני עובר לעמוד הבא. איפה אני? Steignisch und in Deutsch מה? Steignisch und Deutsch L. לא, לא, לא. סטויגנישט ודץ אול. in Deutsch All. דץ אול. זה לא מתאים וזה הכל. כן. בלה, אולי תמשיכי. Die Ware ist doch gar nicht wert. דיברי. Die Ware, ja. Ihr allein seid all right. Bet euer Leinteug... לא בית, בוט. בוט, נכון. בוט euer Leinteug in Dreerd. Die Ware ist doch gar nicht wert. הערך שלה, של לא, לא, ורי זה סחורה. זוהי מילה מגורמנת, כן? הרי בעל המונולוג, היידיש הוא מדבר מעורבת באנגלית, וגם כן בגרמניזמים, כן? ורי, הסחורה, כן. הסחורה פה לא שווה כלום. עיר עליין זית, all right. זית. זית. אתה בעצמך הנחה בסדר. בוט איירליין טויגן דריירד, אבל השורה שלך, הקו שלך, קו המסחר, כדי להתפרנס. הפרנסה, כן, הפרנסה שלך, טויגן דריירד, לא שווה לאדמה. כאילו, זה לא שווה כלום. שווה לאדמה. זאת אומרת, בעל המונולוג יודע שאהרון צייטלין הוא סופר ביידיש וכותב בפייפרס. בעיתונים, כן, ביידיש. Wie viel ihr sollt nicht menscheln, כמה שלא תנסה להיות בן אדם, להיות אנושי, נכון. wie viel ihr soll sich nicht allrightlen, כמה שלא תנסה, תשתדל להיות בסדר, all right, ותס helfen via Teuten Bankes, זה יעזור כמו כוסות רוח למת. Switch to another line, Mr. זייטלן, תעבור לקו אחר, מר צייטלין. מר זייטלין, כן. כן. עוד קצת. צריך גדנק דם עץ מתנענק, אני עכשיו נזכרת שקראנו את זה. נכון, נכון. האם אתה זוכר את העץ והענק?
ציח, האם אני זוכר את העץ והאנק, שזה הביטויים הפולנים, הפויליש יידיש, ככה דיברו על עץ, זה אתה, ואנק זה אייך, כן. עץ זה בעצם עיר, ואנק זה אייך. כן. כאילו. Ein Kleinigkeit, bot ich mit mein Misses, bot ich mit mein Misses, בקטנה, אבל אני והגברת שלי, mir usen a Jewish, a Hinediken, you know, a Pleinem. אנחנו משתמשים ביידיש של לוקאלי, מפה. מקומיים, של מקומיים, כן. You know, a Pleinem, יידיש פשוטה, אתה יודע. And besides, read man English, you know, וחוץ מזה מדברים אנגלית, אתה יודע, because of the business and because of the kinder, בגלל העסקים ובגלל הילדים. שור גרינרהייט hat man anders gerät. ברור, כשהיינו ירוקים, כשהיינו חדשים, דיברנו אחרת. בוט הצינדר, אבל עכשיו, reden wir a plain יידיש, mit a plain English, als plain. אנחנו מדברים יידיש פשוטה ואנגלית פשוטה, הכל פשוט. אני רואה בזה סיכה שאהרון צייטלין הסופר מכניס ליהדות אמריקה. טוב, עוד קצת. Greenerheit bin ich gewähnt nicht übrig satt, weil in jener Jahren habe ich reingeguckt in ein jüdisch Blatt. Greenerheit, כשהייתי ירוק, bin ich gewähnt nicht übrig satt. לא הייתי יותר מדי שבע. נכון. למה הכוונה שבע כלכלית? כאילו לא... הוא רעב, הוא היה עם רעב, כן? הוא לא היה לו פרנסה. כן. ואין יניון, אוקיי, בשנים ההם, habe ich reingeguckt in ein Jiddisch Blatt. אז בשנים ההם אני הייתי מסתכל בדף יידיש. בלט הכוונה עיתון. בעיתון, אוקיי. עכשיו, מה שמעניין, שקודם הוא אמר פייפרס, כשהוא דיבר אל אהרון צייטלין, עכשיו, כשהוא נזכר בשנים שהוא הגיע בהתחלה לאמריקה, הוא נזכר שעל עיתון לא אומרים פייפר, אלא בלט. אוקיי. אגב, אני לא זוכרת לא ידעתי שעיתון, שרק עיתון זה בלט, הרי גם אם אומרים דף גמרא, גמורה בלט, או זה נכון, אבל גם... ליטרטור בלט. כן, אבל בלט, אם תסתכלי, או אם מישהו יסתכל במילון, אתם תראו שזה גם עיתון. עכשיו, כמו שאת אומרת, את מכירה את המילה בלט כמו הבלט גמורה, אבל אל תשכחו שאולי, כן, לפי ההשערה שלי, מכיוון שדף גמרא זה דף, ויש לו צד א' וצד ב', ועיתון יש לו גם צד א' וצד ב', יכול להיות שאותם יהודים לומדי גמרא, כשלקחו עיתון ביד, קראו לו גם כבלט. כן, אני רואה עכשיו, הסתכלתי בוויינרייך. ומה הוא אומר? כתוב קודם כל ליף, שזה עלה, וגם sheet of paper, וגם sheet of newspaper, כאילו גם של עיתון, כן. בדיוק. גם בעברית יש לזה משמעות. עלה זה גם, עלים זה גם עמודים של ספר. נכון, עלי ספר. כן, נכון. לא, וגם להלעל, הפועל להלעל במקום. נכון. יפה, כן. Es liegt mich noch in Sikoren, ein Stück von einem,
Just wie hat man ihn gerufen? Es liegt mich noch in זיכרון, יושב לי עדיין בזיכרון, השטיק פון einem, חתיכה של... חתיכה הכוונה איזה מאמר בעיתון. כן, עכשיו, וג'וסט זה איזה קיצור, אני לא יודעת... ג'וסט זה ג'סט. אוקיי. אבל איך, ג'וסט, נכון, אבל איך קראו לו? ג'ייקוב גורדון. יעקב גורדון. גורדון אצלו זה גורדין, הסופר הידוע בארצות הברית, בסוף המאה ה-19, בהתחלת המאה ה-20, כן. אוקיי. Sie ist als gewesen einmal. Heint kann ich nicht afforden, because ich bin schon lang a citizen, you know. תרגום. Sie ist als gewesen einmal, זה הכל היה פעם. Heint kann ich nicht afforden, היום אני לא יכול להרשות לעצמי. נכון. Because ich bin schon lange citizen, you know, כי אני כבר הרבה זמן אזרח, אתה יודע. אז השאלה היא המעניינת, זוהי המנטליות של בעל המונולוג. אז מה, אם הוא הרבה שנים אזרח, הוא לא יכול להרשות לעצמו לקרוא בעיתון ביידיש? אולי ספסנישט. ספסנישט, בדיוק. יש כאן מנטליות של יהודי ורשאי שהתבולל לגמרי, כן? וספסנישט, כמו שאת אומרת, לקרוא יידיש. אוקיי. אוקיי. Bei uns in the United States, als mir wird a citizen, you know, badert man sich nicht mit den grünen Sachen. כתוב, badert man sich nicht? Badert man sich nicht. Bei uns in the United States, אצלנו באמריקה, בארצות הברית, אז מברת ה-citizen, כשנעשים אזרח, אתה יודע, badert man sich nicht. מה זה badert man sich nicht? מה זה to bother באנגלית? to bother, להטריד. ודאי. את שמה לב שאנחנו קוראים מילים באנגלית ומרגישים כאילו זה יידיש שאנחנו לא מכירים. כן, אני אפילו הפכתי את זה לבדרת, כמו... טוב. לא מטריחים את עצמנו עם דברים מדגרינה זכנים, הדברים שהיו לנו בהתחלה, בתחילת הדרך. של אמיגרנטים חדשים. כן. שלמה, אתה יכול להעלות את זה? כן, כן. Man lässt nicht mehr kein jüdischen Paper und man geht nicht sehen kein jargonische Stück. Man lässt nicht mehr kein jüdischen Paper, לא קוראים יותר עיתון ביידיש, und man geht nicht sehen kein jargonische Stück, ולא הולכים לראות יותר... לתיאטרון. כן, מחזות, הכוונה שטיק במובן של יצירה. אפיס, כמו שאומרים באנגלית, אפיס. כן, ז'רגוני שזה כמו שהאמריקאים קראו ליידיש, שזה ז'רגון, זה לא... נכון. בשבילו המילה יידיש לשפת יידיש לא קיימת. זה או ג'ויש, או ז'רגון. ז'רגון. כן? כאן מבחינת המנטליות של בעל המונולוג, אפילו המילה יידיש לא נמצאת בתודעה שלו. אצלו הרנסנס של תרבות יידיש, שקראה בראשית המאה ה-20, כן? דווקא כשהוא עוד היה באירופה, זה דילג עליו. כן. Trotz als mir soll schmisst uns eigene zurück, teug ist dafke gut in dreht, because es denkt sich und es gedenkt sich. Trotz als mir soll schmisst uns eigene zurück, למרות שאם משוחחים בשפה שלנו, בסגנה, לא. סגנה בעצמנו. מזול השמואסטון דו סגנה, אלא אם כן אנחנו נדבר על אותו עניין, דו סגנה זה אותו עניין. סגנה צוריק שוב על אותו עניין. כן. טויגס דווקא גוטנדררד, זה דווקא כן שווה
לא, גוטין זה לא שווה, המצב הנוכחי לא שווה, כמו שהוא אמר קודם לצייקי. גיטנברר זה על הפנים, מה שנקרא. על הפנים, בדיוק. כן. Because es denkt sich und es gedenkt sich, מכיוון שמתגעגעים לזה, זה מתגעגע וזה זוכר. כן, es gedenkt sich, המוח זוכר, ומתגעגע. הלב מתגעגע. כן. Und als man macht schon Geld, ist es etwas wert, ואם כבר עושים כסף, האם זה שווה משהו? Mein Sundel, der Tachshit Reb Mike, halt mich anyway. הוא אומר anyway, פרנלטם קייק. הבן שלי, התכשיט רב מייק, halt mich anyway. אין לו שם יהודי, קוראים לו מייק. מייק. אבל דמכל לא דרב, אפס. כן. halt mich anyway פרנלטם קייק. רואה אותי ממילא, קייק מה זה? כאילו לעוף? לא. קיין? קייק זוהי מילה אמריקאית מאוד לוקלית, שזה משהו דומה לאנלטר קאקר. תסתכלי בוויינרייך אם יש לו. קייק. כן. זה שפה שלא נכנסה ליידיש התקנית, זה אמריקניזם טהור. אני לא מכירה את זה, אני רק רגע. מי שלא חי שם לא יודע. אם בכלל ויינרייך, יכול להיות שהוא לא שם את זה אפילו. לא, אין. עכשיו, זה ודאי נמצא במילון של מרדכי שכטר, אבל לכם אין המילון שיצא לפני כמה שנים, שזה מילה אמריקאית. אוקיי. מילה דרוגטיבית, לא סימפטית, לגבי זקנים. כן. אוקיי. מהורבת אופן שוורציור, אפשיידים. עובדים קשה, השוורציור, כאילו לכל הרוחות. נכון. אפשיידים, לשדים ולרוחות. נכון. זאת אומרת, עובדים קשה, ומזה חיים, מרוויחים משהו, אבל, כן. מהורבת, כאילו, עובדים קשה. הורבן, זוהי מילה ביידיש שבאה מהאוקראינית דווקא, לא מהרוסית, כן? נדמה לי. כן. מה? Mein Töchterl gleicht nicht kein jüdischen Boy. הבת שלי לא מוצא חן בעיני הבחור יהודי. נכון. Hat sie sich verliebt in einen irischen Goy. Was ist verliebt? verliebt זה מילה שעושה צחוק מפרליפט, התאהבה. אוקיי. התאהבה בבחור אירי. כן. הובך, איניק לך שקוצים ונגוי אן איידם. יש לי נכדים שקוצים, גויים, ונגוי אן איידם, וחתן גוי. נכון. Und mein Misses, mein Jidene, don't you know her? והגברת שלי, אשתי, mein Jidene, don't you know her? אתה לא מכיר אותה? Kriegt rum in Häusen, wegt sich auf den Beach. היא מסתובבת עם מכנסיים, מתעוררת בחוף הים. לא, wegt sich, משרה עצמה במים בביץ'. אוקיי. טובלת בחוף. טובלת בביץ', כן, דרך אגב. מי שראה בשנות ה-60 טוריסטיות זקנות מארצות הברית בארץ, ראה נשים במכנסיים כאלה קצרים, זקנות עם קוויץ'. תמשיך. כן. Und malt sich und färbt sich und schafft sich und als mit der Quitsch und es hat nicht keinen jüdischen Tam. עכשיו בואו נראה מה אותן זקנות אמריקאיות עושות.
מולטזיך, מה זה מולטזיך, מולטזיך? מולט, מה זה? המולר זה צייר, כן, מתאפרת, מתאפרת. מתאפרת בשפתון. מצטבעת זה מה עוד פרדזיך, היא עושה? חוץ מולטזיך? ועושה איך? שופזיך, רגע, מולטזיך זה הראשון, מהו השני? פרדזיך, מה זה פרדזיך? צובעת את עצמה. צובעת את עצמה. מצטבעת. כן. ושופזיך. ושופזיך. שופזיך זה בתחום הדפיליישן. שופזיך זה to scratch, איך אומרים? לשפשף את עצמך. כן? אוקיי. כדי להיראות צעירה. כן. אונאלץ mit הקוויץ' והכל עם... מה זה קוויץ'? שכחתי. וואו, זה מאוד חשוב. זה צרחה. סליחה? צרחה. נכון, צרחה לא חזקה, מכיוון שהפיץ' של הקול של הזקנות האלה, שאני ראיתי הטוריסטיות בשנות ה-60 בארץ, כן? יש להם קול סטרידנט באנגלית, כן? קול גבוה, קצת מעצבן. קוויץ' זה לא צווחה, אלא... והכל עם קול צפצפני מעצבן, מה שאמרנו. Und es hat nicht keinen jüdischen טעם, ואין לזה טעם יהודי. כן. צייטלין פה, אהרון צייטלין, מכניס סיכות לתוך הבלון האמריקאי. יכול להיות שאומנם אותו בעל מונולוג אמר לו את זה, או יכול להיות שאהרון צייטלין שם את זה בפה שלו. הלאה. איך ורשה, מורנוב, בוניפרטן, דר פביאק מתדיגרטן, נלבקס, פרנצישקנר, איצ'מייר פריבס, ז'לנברמה. ז'לזנברמה. טוב, נראה לי כאן הוא מדבר על געגועים לוורשה. כן, אבל אחר כך ננסה מה שאני אוכל להגיד לגבי כל אחד. אז מהו הדבר הראשון שהוא... איך. קודם זה מתחיל במילה איך. המילה איך הזאת באה למסור געגוע בהסתכלות לעבר. ועכשיו הוא מתחיל למנות שכונות בוורשה. מהי הראשונה? מורנוב, עד כמה שאני זוכר, זה היה שחיית חמדה שנבנתה על ידי מהנדסים איטלקים, מעין פארק כזה, שהייתה בוורשה. מורנוס עם זכוכית. לא. שם זה מורנו, אבל פה זה מורנוב, זה משהו אחר. הלאה. לא, אבל אולי יש בזה משהו, אינני חושב. שיש שם ברחוב זכוכית מורנו. אינני חושב. כן, אוקיי. אבל יכול להיות. בוניפרטן זה שכונה שאני לא מכיר, אבל מהאזורים היותר האריסטוקרטיים. לאו דווקא איפה שיהודים חיו בגטו בוורשה. שם זה לא היה בגטו. הלאה. דר פביאק מתדיגרטן. מה זה פביאק? פביאק זה היה בית הסוהר, כן? בוורשה, שגם בזמן השואה הנאצים הכניסו שם יהודים בבית הסוהר ועינו אותם. אבל מכיוון שזה היה בית סוהר ידוע עוד מלפני מלחמת העולם השנייה, כן? ראו אותו מבחוץ, כן? ראו את המבנה הזה, שהיה מבנה מאיים ולא סימפטי. כן. גרטן. מתדיגרטן, הגדרות עם הסורגים? לא, גרטן זה סורגים. סורגים, כן. כן, הלאה. נלבקס, זה נדמה לי רחוב נלבקי, לא? כן, אבל לא רק... איפה אנה שאנחנו צריכים אותה? לא רק רחוב, אלא זהו
הרחוב פר אקסלנס של המסחר היהודי. שם כל הפעילות היומית של המסחר היהודי התנהל. הלאה. פרנצישקנר. הרחוב הזה, שוב, לא היה, אם אני זוכר, לא היה בתוך הגטו. שוב, אחד מהאזורים היותר אריסטוקרטיים. כן. איצ'מאייר פריבס. מי זה הם? יודעים? איצ'מאייר, לא יודעת. לא. אוקיי. איצ'מאייר היה עסקן של אגודת ישראל. יפה. בבית הקברות בוורשה יש מונומנט בקבר שלו, מונומנט מרשים, בנו על הקבר שלו מונומנט מרשים, והוא היה אחד מהאישיויות הידועות בוורשה, וגם איש עשיר. הלאה. ז'לזנה ברמה. ז'לזנה ברמה, זהו השער הברזל בפאתי ורשה. משם היו יוצאים כבר מוורשה. כן. אברשבר, hat geglichen sein Stott. geglichen, מה זה? השווה. כן, גלייך. לשון גלייך. כן, איש ורשאי השווה את העיר שלו, ואין אייגן מאמה, כמו... עיר ואם בישראל. אימא, כמו אימא, כן. אין חולם זייך נוח דם גז'יבוב אמול, בחלום אני עדיין רואה לפעמים שכונה יהודית מובהקת. דם גז'יבוב זה שכונה יהודית? כן, מובהקת. איך גי מרהר, איך גי מרהין, אני הולך לפה, אני הולך לשם. ונמול פרבלונג'ה איך כן מונקטוב. מונקטוב, ולעיתים אני נודד למונקטוב. תקראי עוד כמה מילים, הוא יתאר את זה, אני חושב. ווליבלטיס גרין. זהו, שזהו אזור כנראה ליד הנהר, כן, מקום טבע שכולם זוכרים אם גרת בוורשה, כן. Is Voje Herzig anyhow nicht gut mit Jeden, אז מה אתה שומע ככה חוץ מזה, לא טוב עם היהודים, זה אומר בעל המונולוג ב-46, כן? זאת אומרת, אחרי שהשואה כבר ידועה בעולם. הלאה. שלמה, אתה יכול להרים את זה? כן. היטלר, מיידנק, אויס ורשה, אויס ולט, אויס, אלס אויס. היטלר, מיידנק, אין ורשה, אין עולם, אין, הכל אין, נגמר, כאילו. וכאן אהרון צייטלין בעצם נותן לבעל המונולוג לדבר על מה שהיה מקום הולדתו של בעל המונולוג בריחוק מסוים. כן? אין פה איזושהי התרגשות אישית לגבי מה שקרה בשואה. היהודי האמריקאי הזה כבר מרוחק מדי אפילו מעיר הולדתו, כדי להתייחס לזה ככה בשוויון נפש כמעט. אוקיי. Weil yes, aber ihr personally, wie macht ihr da euch? טוב, כן, אבל אתה פרסונלי, זה כמו פרסונלי? ודאי, ככה יהודים מדברים באנגלית. במקום להגיד פרסונלי, זה פרסונל. wie macht ihr da euch? מה אתה עושה כאן? איך הולך לך כאן? איך הולך לך כאן, כן.
Sure, airline is in dread. ברור, הקו שלך, הפרנסה שלך על הפנים. כן. בוא תשתיק לבן מחתיך, איך חודש, אבל קצת פרנסה, יש לך לפחות? כן. ווס, הל. מה? לעזאזל, לגיהנום, לעזאזל. Ihr sagt, ihr seid gestorben, bot ihr macht dem Unstell, als ihr lebt, אוי ויי. אתה אומר שאתה מתת, אבל אתה מעמיד פנים שאתה חי? נכון. העניין הזה שניצולי שואה ראו את עצמם כמתים מהלכים, זהו נושא לא רק שאהרון צייטלין מכניס במונולוג הזה. אתם צריכים לדעת, כאשר אני חקרתי את הביוגרפיה של קצטניק, יש עדויות שכאשר, רגע, זה לא קצטניק, את הביוגרפיה, אני פה מפחד להתבלבל, נדמה לי שזה היה, תנו לי לחשוב רגע, כן, קצטניק. אחרי המלחמה, כאשר קצטניק הגיע לרומניה, בדרך לארץ ישראל, הוא הגיע לרומניה, לבוקרשט, ביחד עם כמה מחברים שלו מאוישוויץ. ושם בבוקרשט הוא פגש קבוצה של לוחמים במרד גטו ורשה. בעדויות שאני אספתי. והלוחמים מגטו ורשה הזמינו את קצטניק וכמה מחבריו מאושוויץ לגור איתם באותו בית. ואחת הכותבות על הדיור המשותף הזה, מיד לאחר המלחמה בבוקרשט, מספרת שבלילה, קצטניק וחבריו היו פתאום קמים ועושים רעש כאילו קוראים להם להפל למסדר באושוויץ. זה לא נתן להם מנוחה והיו מביימים מסדר באושוויץ באמצע הלילה. ואותה כותבת מספרת שקצטניק וחבריו היו עושים דברים מוזרים. הם היו מסוגלים לקחת ספסלים ובאמצע היום להעמיד אותם על המסלול של הטרמוואי, של החשמלית בבוקרשט, כדי לעצור ולא לתת לחשמלית להמשיך לנסוע. והיא אומרת ששום דבר לא אכפת להם, בשבילם זה היה מין פורקן של אנרגיות, כי הם טענו שהם בעצם אנשים מתים שחיים. ושום דבר לא מפחיד אותם, ושום דבר לא עוצר אותם. כן? ככה שמה שאהרון צייטלין שם בפי הבעל המונולוג, יש לו אחיזה בהתנהגויות של ניצולי שואה, ומה שמספרים על קצטניק זה אחת הדוגמאות של מת חי. אגב, אם כבר עשינו דיגרסיה לקצטניק, מה חשבת על השורה כששלחתי, ביקשתי מטובה שתקריא לך, איך השם של...
יפה. אשתו של קצטניק. אולי קודם תספרי לכולם, ואז אני אגיד לך, כי באמת חשבתי. אבל אוקיי. קודם תגידי לכולם, ואז אני אגיד. אוקיי, אז אני אספר לכם, אני יכולה גם אחר כך לשלוח לכם את התמונה. ביום חמישי נסעתי למודיעין, לאתר ההנצחה של, זה נקרא קדושי זגלמביה. זה ביום שלא יכולת לבוא. כן, ביום השואה. לא הייתי אף פעם, כשאבא שלי היה בחיים, לא עניין אותי, ופתאום חשבתי לעצמי, מעניין אם השמות של קרובי המשפחה מונצחים שם, ובכלל, פתאום ככה נהיה לי איזה רצון, אולי אני אפגוש אנשים זקנים שלמדו בבתי ספר ביידיש, אז בכלל אני יכולה, לא פגשתי. בקיצור, הגעתי וראיתי קיר זיכרון, אגב זה עשוי מאוד יפה שם, וחיפשתי את קרובי המשפחה שלי ולא מצאתי, ואני אנסה לעשות משהו בעניין זה, וככה אני מסתכלת על סוסנוביץ, זה מחולק לפי ערים, לפי אזורים, פתאום אני רואה פיינר, קצטניק, סניה, סלמנדרה. עכשיו, מכיוון שדיברנו הרבה על קצטניק, ומכיוון שבאותו זמן שדיברנו על קצטניק, אז אני קראתי את סלמנדרה, אז אני אמרתי, וואי, כאילו אני לא יודעת מי החליט לכתוב את השם שלה ככה, בקיר ההנצחה, אבל זה מעניין. זה שקוראים לה סניה, אני יודעת, כי ככה הוא קורא לה בספר, בסלמנדרה, לאשתו של הגיבור, כן? זה שהוא קרא לעצמו קצטניק, כן, יחיאל פיינר קרא לעצמו קצטניק, אנחנו יודעים, אבל למה סלמנדרה? כאילו, סניה סלמנדרה. כן. זאת אומרת, בשביל אנשים שלא יודעים מה שאת יודעת, זה לא אומר כלום. אני מניחה, כן. אולי תהייה, אולי זה מעורר תהייה. כן, זאת אומרת, מבחינה דידקטית, אם מדובר בזיכרון, הם צריכים עוד ללמוד איך להנציח דברים, כדי שהקהל שלא יודע, והדורות שלא היו שם, יבינו על מה מדובר. עכשיו, כשהיית בטקס, מה קרה בטקס? הטקס היה, אני חושבת, זה היה בסימן, הרי עכשיו, השנה, זה האישה היהודייה הלוחמת, כאילו זה המוטו של הטקסים השנה, כן. בשנת הזיכרון הזו. אז דיברו על נשים מאזור זגלמביה, חלקן מסוסנוביץ, חלקן לא, רובן כבר נפטרו כי עברו הרבה שנים, אבל חלק מהם עדיין בחיים, בשנות ה-90 ומשהו שלהם. אפילו הייתה אישה אחת שעלתה לבמה בת 90 ומשהו, להדליק משואות. כן, נדלקו 10 משואות, זה היום הטרנד, להדליק משואות. כן. ודיבר שר התפוצות, ודיבר טקס. כן, זאת אומרת, לא היה בטקס שום דבר לימודי, אלא רק עניין של אזכרה. כן, אבל כן, לשמוע על הנשים האלה שחלקן עשו באמת דברים, חלקן לחמו, חלקן עסקו בחינוך, גם בתקופת השואה וגם בתקופת התקומה, זאת אומרת בישראל. בהחלט היה בזה גם אלמנט חינוכי כאן, של ללמוד על אנשים שתרמו, שעשו דברים... כן, לא רצית לנצל את ההזדמנות ולשאול שאלת אתגר למי שמנהל את העניינים, מה זה פיינר, מה זה סניה, מה זה סניה? אז זהו, אני לא יודעת אם זה היה המקום, אבל מכיוון שלא ראיתי אף אחד מבני המשפחה שלי, זאת אומרת סבתא שלי והסבא החורג והילדים הקטנים, אני רוצה לפנות לארגון ולשאול אותם, מה אפשר לעשות כדי, כאילו הקיר שם די מלא, אני לא יודעת איך אפשר ואם אפשר להוסיף עוד שמות, אבל כן. אם אני אעשה את זה, אני אשאל גם. כמה אנשים היו בהזכרה הזאת? משהו בין 150 ל-200. זה המון. כן, כן, אבל הם כנראה התכוננו להרבה יותר, הם הכינו לדעתי איזה 400-500 כיסאות,
בערך חצי. ומי הם היו האנשים הכי זקנים לפי מה שראית? היה שם איש בן 100, יצחק טורנר, הוא היה הכי מבוגר, והוא עלה לבמה, כאילו להדליק משואה, והיו שם עוד כמה בני 80 ו-90, והיו כמה, לא הרבה, לא יותר מ10. חבל שלא דיברו קצת על קצטניק, הרי הוא כיום אחד הסופרים הכי מפורסמים. יכול להיות שבשנים קודמות כן דיברו עליו, אני לא יודעת, כי לא הייתי אף פעם. כן. וואו. כן. בכל אופן זה היה אירוע מרשים, כאילו זה נגע בי, זה היה לי מיוחד, נגיד ככה. אני לא יודעת אם אני אעשה שוב, אבל... ומה, והכי צעירים, בני כמה היו? צעירים היו ילדים אפילו, זאת אומרת, דור רביעי, אולי חמישי אפילו. הביאו את הילדים. כן, לא המון. רוב האנשים היו, הייתי אומרת, בחתך בין 40 ל-70 כזה. כן. יש להם פרסום חודשי או שנתי או משהו? אני רואה אותם בפייסבוק, אבל יש להם כל מיני פעילויות, כן. מעניין. כן. כן, מעניין מאוד, כי הרי אנחנו יודעים שלנדסמנשפטים כל השנים, אני רק חושש האם הדורות הבאים ממשיכים את המסורת ועושים משהו הלאה, לא רק טקסים פורמליים. זה מה שביום חמישי שעבר דיברנו 1.5 שעה כן. על הפורמליות. אני יודעת שלמשל בסוף יוני הם מארגנים טיול, כאילו נסיעה. עניין חברתי, כן. כן, לזגלמביה. לא לימודי, לא. לזגלמביה עצמה. אני מניחה שלימודי, כן. יפה, לזגלמביה עצמה. כן. זה מעניין. כן. טוב, בסדר גמור. אז יש לנו עוד קצת זמן, אני מקווה. 10 דקות. אופה, כן. אז אם שלמה רוצה להמשיך לקרוא, אני אשמח. מה אני לא עושה כדי לשמח אותך? אלא, תסביר. אז למה אתה מוכן לקרוא? לא, אני קורא, מה? כדי לשמח אותך, יחיאל. הוא אומר שהוא לא עושה כדי לשמח אותי. מה הוא לא יעשה בשביל לשמח אותך? זה מה שהוא אמר, לא הבנתי. לא, הציניות שלך היא במקום, זה נחמד, אבל תחשוב על זה שכל מילה שאתה קורא, עוזר לך ללמוד לקרוא טוב יותר, זה הדבר העיקרי. אני רוצה להגיד לך שאני בוגר בית הספר הגבוה לקומפלימנטים בפריז. מה זה? מה זה בית הספר הזה? נדבר על זה פעם, לא חשוב. אוקיי, בסדר גמור. טוב, תמשיך. אנחנו, what do you mean gestorben? What do you mean gestorben? What do you mean gestorben? מה אתה מתכוון מת? שאתה מת. Ihr meint zu sagen, אז חלילה וחס, אתה מתכוון לומר שחלילה וחס, ihr seid plain und simple gestorben, האם מתת באופן פשוט? לא מתת, זה לא זמן עבר. האם אתה רוצה להגיד שאתה מת באופן פשוט? שאתה מת עכשיו, כן? לא בעבר. כן. פליין וסימפל, בעברית אין תרגום גם לפליין וגם לסימפל, זה שניהם פשוטים. בסדר, נמצא איזה פשוט וללא סיבוכים, אתה מת. I got it. I got it. ג'וק עזה. ג'וק עזה. זאת כזאת, אני תפסתי את העניין, זה מין בדיחה כזאת, אשפס,
זה מין... זה ג'וק, בדיחה, כן. כן, דברים בטלים. כן, זאת אומרת, בעל המונולוג, תשמעו, אנחנו כאן קוראים, תשמע שוב, כמה שורות שהן בדיוק מדגימות מה שאני אמרתי לכם לפני 2 שיעורים, שבמונולוג אומנם מדבר בעל המונולוג בגוף ראשון, אבל בדבריו, מכיוון שהוא מדבר בפני קהל, בעל המונולוג לא עומד מול קיר אטום, הוא עומד מול מישהו. ואז כאשר הקהל מגיב, התגובות של הקהל, במקרה שלנו אהרון צייטלין, שהוא הקהל, מקבלות ביטוי במילים של בעל המונולוג. כן? שהרי אנחנו עם בעל המונולוג שומעים שצייטלין כאילו אמר לו, הרי צייטלין לא מדבר, אבל אמר לו, מה, אני מת, מה? אומר לו, מה, אתה מתכוון שאתה אומר מת, באמת שאתה מת? בצורה פשוטה? אומר היהודי האמריקאי, זה בדיחה, הוא לא תפס את מה שדיברנו קודם, שיהודים ניצולי שואה, אף על פי שהם היו ניצולים, ראו את עצמם כמתים חיים, וזה בכלל לא בדיחה. אבל היהודי האמריקאי לא מבין את תנועת הנפש של ניצול שואה. אז הוא רואה בזה סתם בדיחה. הלאה, תמשיך. הנאמס, זוקטיר, זה דבר אמיתי מה שאתה אומר? נכון. זה לא בדיחה. Ihr sagt, in Amerika seid ihr gestorben, nur man hat euch nicht getan, euer Recht. אתה אומר, in Amerika seid ihr gestorben, שאתה אומר שבאמריקה אתה מתת? לא, לא מתת, שאתה מת. זמן הווה. זית? בסדר. נגיד, אני מקבל. אתה אומר שבאמריקה אתה מתת, בסדר. אם כי זין גשטורם זה, אפשר גם לתרגם את זה, אתה מת עכשיו. כן, הלאה. Nur mir hat euch nicht getan euer Recht. רק שלא עשו איתך, לא עשו איתך את הצדק שלך. כן, לא קברו אותך. אתה מת מהלך. אנחנו רגע, אמרנו לפני 2 פגישות, שאהרון צייטלין ראה את עצמו כאחד מאבלי ציון, שלא היה יושן על מיטה עם מזרון, אלא בלי מזרון, שלא היה מתגלח וכולי וכולי. הוא נהג דברי מנהגי אבלות, כאילו לא רק משפחתו מתה, אלא גם הוא עצמו. הלאה. Ich will mich nicht sparen. טוב, ich will mich nicht sparen. אני לא ארמה את עצמי. לא. sparen, בלה, דניאל. כן. Ich will mich nicht sparen. אני לא אחסוך. לא, שפורן זה לחסוך. אוקיי. שפרן, זיך שפרן, זה לדחוף אחד את השני. פה הכוונה, אני לא אתווכח. כן? או לא אתעקש. אני לא אתווכח. אתה אומר שאתה מת, אז אתה מת. הלאה. אני לא אתווכח איתך. אפשר זייט גרחט. יכול להיות שאתה צודק. כן. But anyhow, לא בת, אלא בוט. בוט, anyhow, אבל בכל מקרה, gestorben, geschmorben, a Leben machtיר.
גם אם אתה מת, גם גשמורן היה לנו כבר. לא, זה כשרוצים להגיד פרנוסה שמרנוסה, גשטורן, גשמורן, מתת, לא מתת, הלב מכתיר. אתה עושה חיים, מתפרנס. אתה מתפרנס. ווס טראכטיר, מה אתה חושב? כן. סייז אייך זה איך Ungezalzen. אויפן הרסן. סייז אייך זה... אני מבין כל מילה, אבל אני לא רואה את המשפט. אני רואה שזה... שלך אני רואה... שאתה... Ungezalzen אויפן הרסן. יש המלאכה על הלב. כן, כמו שאומרים, לזרוע מלח על הפצעים. זה הכוונה. שאתה סובל, כן. ולקיינר הרט לא ולקיינר, אלא ול, כן. קיינר הרט נישט. קיינר הרט דוך נישט. טוב, אף אחד לא שומע, אכן לא שומע. הרי לא שומע, כן. כן. well, איך זוגן מיסטר. וליך זוגן. וליך זוגן. אני אומר לך, כן. השר, אפס ביניך אויף מיסטר, למה השר? מיסטר זייטלין? מיסטר. מיסטר זה אדון. לא מיניסטר, אלא מיסטר. אדון, סליחה. אדון צייטלין, כן. אפס ביניך אויך נישט מיט אלמן. תרגום. אני במידה מועטת, במידה מסוימת, אני לא בדעה עם כולם. לא בדעה. אני לא בקו ה-well-being עם כולם. אני סוטה במעט, זה מה שהוא רוצה לומר. כן. Because noch alle men, כי כולם, noch alle men, after all, היינו אומרים באנגלית, אחרי הכל, הגות will schist abesen, אז גות will schist abesen, לא קראת גות will schist abesen. אז גות will, כאשר אלוהים רוצה, גם מטאטא יורה. כן, הלאה. נו, וילנג שיסטר, אבל כמה זמן הוא יורה? ניש גות, דר בייזן מייניך. טוב, בסדר. לא אלוהים, אלא המטאטא, אני מתכוון. כן. אנחנו צריכים לסיים לדעתי. סיימנו גם בית. אוי, אני שכחתי. ובכן, נעצור אצל המטאטא, כדי לסיים, אם יש קומנטר או שאלה, אם לא, נסיים. שאלה רק על השפה, שילוב אנגלית ויידיש, זה מה שמדברים בדרך כלל בניו יורק. דניאל, אני לא הבנתי מה אתה אומר, בלה, את יכולה לתרגם את דניאל? אני גם לא הבנתי, אתה יכול לחזור, דניאל? שואל אם השפה הזאת שילוב אנגלית ויידיש. כן, ברור. האם זה מה שנהוג לדבר גם היום בניו יורק, מה ההיסטוריה של השפה הזאת? בדיוק, זה כל העניין, שב-1946 אהרון צייטלין תפס מה שקורה גם היום, והיום זה בטח קורה עוד יותר חריף עם ערבוב של אנגלית כמה שיותר, כי אנשים כבר אולי זוכרים פחות. זה בעיקר בקהילות החסידיות, באזורים המאוד חרדים בניו יורק, בסרט מנשה שומעים את זה.
הנה, בסרט מנשה של מרים טרין והבן שלה. הבן שלה ובעלה משחקים שם, כן. בדיוק. כן. טוב, אז אנחנו רואים שגם אהרון צייטלין מנבא את העתיד של האקולטורציה בעתיד של מה שקורה, איך שלאט לאט יידיש מאבד את הטעם המזרח אירופי והופך לאיזה מין סלנג אמריקאי. טוב, אז תודה רבה, תודה רבה. ומאוד אשמח שתבואו ביום חמישי, נדבר ביום חמישי על יום העצמאות בארץ ישראל בספרות יידיש, שזהו נושא שאף אחד לא נוגע בו, ואני חושב שהגיע הזמן לגעת בזה בצורה שיטתית. אז תודה רבה ולהתראות. להתראות, ביי. תודה רבה. אפשר לסגור, שלמה, את